בוקר נהדר, אייסלנד שלא מפסיקה להפתיע אחרי שבוע כאן. תראו מה יש מאחוריי, אנחנו בעצם בתוך שדה של לבה שעליה גדל המוס הזה, התחב, נראה לי כך קוראים לזה בעברית. מדהים, באמת, אני באופן אישי בחיים לא ראיתי דבר כזה. יורד גשם וקר, אבל יצאתי בשביל להראות לכם את הקשת המדהימה הזאת, אחת הכי יפות שראיתי בחיים שלי. כמה רוח יש במדינה הזו, הגענו לאחד הנקודות הכי מפורסמות באיסלנד, זה ממש על הכביש הראשי. יש את המפל מאחור, ואנשים הולכים מאחורי המפל ומציינים אותו עם ההר הזה. בואו נחכח את התמונה. יש לנו יום טיפה אפור, אבל נראה שיש טיפה שמיים כחולים, טיפה, והשמש תצא עוד מעט, ואז ציינו את התמונה המושלמת. זה מרגיש טיפה כמו קני מסאוף פארק. השבוע האחרון זה היה השבוע הכי קר שהיה לנו. היום הזה זה היום הכי קר שלנו בשבוע האחרון. הגענו לאזור עם צוקים שמשקיפים על האוקיינוס. נראה לי שנמצא משהו לאכול בסביבה ובחזרה לאוטו. לפני משהו כמו שנה הייתי באפריקה ופגשתי בחור שטייל באיסלנד והוא דקר לי במפה בגוגל איזה מעיין חם שאמר שהוא ממש מגניב. אז אנחנו בדרך עפר, זה אמור להיות משהו כמו עוד איזה חצי קילומטר במעלה הכביש. אני מקווה שזה ישווה את זה. תראו איזה יופי, יש פה מאחורה את המעיין החם, באמצע באמת שום מקום. יש את הנהר מאחורה, המים נראים חמים. הדבר הכי טוב שקרה באיסלנד זה פשוט מדהים, הבור הקטן הזה. איזה תענוג, איזה כיף. המים רותחים, בחוץ קפו, הוויסקי טעים. לחיים, נשמע? לחיים. הורדתי את הנעליים ואין לי כוח לשים אותם. יש פה נהר עם מים קפואים. אולי זה לא הרעיון טוב. נראה לי מאז הוויקינגים לא הלך פה אף אחד יחף. כן, אני באיסלנד עדיין. יש אזור, קוראים לזה הגולדן סרקל, המעגל מזהב או משהו, לא יודע בדיוק איך מתרגמים את זה. הסיבה שמגיעים לכאן כל כך הרבה תיירים וכל כך הרבה משפחות זה שזה ממש קרוב לרקיוויק. יש כאן מלא נופים שהם מרשימים וממש קל להגיע לכאן. זאת אומרת שמגיעים לכאן, כמו שאתם רואים, נחיל של אנשים. אנחנו בהתחלה חשבנו לוותר על זה, נעשה את זה, אמרנו טוב בסביבה, זה גם רק כמה שעות נסיעה, בוא נעשה את זה. אנחנו ממש בסוף הטיול, ויכול להיות שזה היה טעות להגיע לכאן. כן, הנופים פה יפים, אבל מה שראינו בדרך היה יותר יפה לדעתי, ולא כל כך עמוס באנשים. אם אתם מגיעים לאיסלנד ויש לכם שבועיים או משהו כזה, אולי שווה לוותר על המקום פה. עוד נקודה לסרקל, הגייזרים, שמאחורי הם מתפרצים כל 10 דקות, אז אם אתם מגיעים פשוט צריכים לחכות, וגם פה באופן לא מפתיע בכלל, יש כמויות אדירות של תיירים, ואפשר לראות את כולם גם אותנו. עובדים המצלמה, כי לא יודעים בדיוק מתי זה יתפרץ, וזה יתפרץ פעם אחת, אז כולם מחכים. יש לי תחושה שנחפספס את זה. תפסתי את זה, איזה מזל, לא ציפיתי, זה יתפרץ הרבה לפני שחשבנו. בסדר, לא כזה מרשים בינינו. יש בעולם 9 לוחות טקטונים שזזים ומתרחקים כל הזמן. אפשר לראות אחד בצד הזה, אפשר לראות את השני בצד הזה, וכל שנה הם מתרחקים ב-2 סנטימטר, ככה שאם תבואו עוד מלא שנים זה יהיה טיפה יותר רחוק. בעצם יש ואדי ענק שאפשר ללכת בו. יפה, יש פה עוד מפל מים, בריכה עם מים כחולים. אפשר לראות את המים באחוריי, זה נחשבים למים הכי קליר, הכי שקופים, הכי נקיים בעולם. יש כאן את הסילי בזלת שבעצם מסננים את המים מהקרחון, וזה מה שיוצר את המים היפהפיים האלה. הגיע הזמן שלי לעזוב את המדינה המטורפת הזו, באמת, אחת המדינות הכי יפות בעולם, את איסלנד, זה היה עוצר נשימה, מי שאוהב נופים, טבע, אתם חייבים להגיע לכאן. אני אעשה עוד סרטון שמסביר טיפה יותר על עלויות, כסף, מתי להגיע, מה להביא. התחנה הבאה שלי זה לונדון, ואז הודו. נתראה שם. סלמת.